ממשלה. מה זה קשור? מה זה עניין? מה זה עניין? יחי האנימות, הנוסטלגיות. כן, המחזמר יהיה של אסי. סוליטר. אה, הוא לבד? איזה המחזמר שהם מתכוננים אליו עכשיו? כן, אסי של אינטגרה זה אסי סוליטר. שמו לנו מוזיקה, נכון? מי ששם לב מה הם שמו לנו ברקע, איזה שיר? איזה שיר הם שמו לנו ברקע? כן, שמו לנו משהו שלא נוף, כן, שלא נוף, הם שמו משהו שלא נוף, לא הפתיח ולא שום דבר, הם שמו משהו. שירי, אני סוערה, זה קצת.